מה שקרה בדיוק, שלי ויגל, קודם כל הדברים שלנו, אתמול מכבי תל אביב זכתה באליפות ישראל בכדורגל, ברכות למכבי תל אביב, עונה נפלאה. במקביל מאות ואפילו יותר מאלף מאוהדיה התגודדו בניגוד להנחיות, בניגוד להוראות, גם בקריית שלום ולאחר מכן באבן גבירול במרכז צפון העיר באזור כיכר רבין, ולכל אורך הערב היו תקריות אלימות בין האוהדים לבין המשטרה. הכתבת שלנו תמר שלם הייתה שם ככתבת סמויה וצילמה סרטונים מדהימים שנוכל לראות הערב במהדורה בחדשות הערב בכתבה שלנו מיוחדת על האירוע. אבל שי ג'רסי, קצין אגם במרחב יפתח, שיבטח את כל האירוע, והוא אומר להפתעתנו דברים מאוד מאוד חמורים על אוהדי מכבי תל אביב. בואו נשמע. כוחות משטרה שהגיעו למקום על מנת בעצם לבוא ולמנוע את הסכנה, הותקפו על ידי אבנים, על ידי בקבוקי זכוכית. שלושה שוטרים נפצעו, שניים פתחו את הראש, אחד פרה כתף. אני חושב שהתנהגות פרועה מסוג תקיפה של שוטרים, אין המקום אצלנו. לאחר מכן חסמו כבישים, ראינו את ההתגודדות ואת הסכנה גם ברחוב אבן גבירול על ידי עברת אבוקות ליד רכבים, כאשר בתוך הרכבים היו אנשים וילדים. כוח משטרתי שנאלץ לפזר אותם, נכנס עם פרשים ופיזר אותם על מנת להשיב את הסדר על כנו. אני עד עכשיו לא הצלחתי.